שכחת... אתה כבר, אתה לא צריך... להבין את זה שאני כן. כן. קודם כל אני צריך להבין שכרגע אני משוגע. לא. לא? לא. שאתה עבד. אתה רק תזכור דבר אחד, שאם אתה חושב שאתה משוגע, אז אתה לא יודע מה אתה צריך להבין קודם כל. כאילו, אנשים מחלקים עצות, אנשים כל הזמן מחלקים עצות, תבין ככה, תבין ככה, אבל אתה מבין שאתה משוגע, אז למה אתה מחלק עצות? תבין? נכון. כאילו, אם אתה חושב שאתה משוגע, אז אל תחשוב מה צריך להבין קודם. אתה לא יודע מה צריך להבין קודם. צודק. תגיד, אני לא יודע, תגיד, אני משוגע, לא יודע מה צריך להבין קודם. אתה מחליט מה צריך להבין קודם, אבל אתה משוגע. ההיגיון אומר שאם אתה כמשוגע חושב שצריך להבין את זה קודם, כנראה צריך להבין הפוך. תבין, לכן, יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שלא, אבל בעיקרון, אל תהיה בטוח בשום דבר אם אתה חושב שאולי אתה משוגע. הבנתי, אוקיי. עכשיו, אין בזה מה להבין קודם כל, מה להבין אחר כך. בסוף אתה צריך להבין שאתה אלוהים. בוא נתמקד על הסוף. מה קודם כל? עכשיו אנחנו בתכלית.